באתי לפגוש ילדים שמתחפשים לא רק בפורים, אלא כל השנה. בואו איתי. טוב, עכשיו אני לבושה, אני עם חבורת ה-RD&D. אני גונדר. ממלכת המערב זקוקה לכסף כדי שנוכל להתקיים. אני סר ג'רארד, ממלכת המזרח. ואני אחיו, סר טיירס. אנחנו זוג אבירים של המלך. וכשנעלמה ביתו, אספנו קבוצה של הרפתקנים נועזים מכל קצוות הארץ לצאת יחד ולהציל את הנסיכה. אני ארוגן, הגעתי מהיערות בשביל לחלץ את הנסיכה. אני סובוליס, אני בן אלפים. איזה משחק אתם עושים היום? היום זה משחק פנטזיה סטנדרטי. נסיכה, ברברים, אבירים. את הנסיכה שאנחנו חטפנו, ואלה מנסים להציל אותך. אלה האבירים וה... כהנים. הרפתקנים השונים. אנחנו הרעים, אנחנו ברברים מהמזרח הרחוק. מה זה? זה כמו משחק אימפרוביזציה. כן, זה תיאטרון מאולתר כעיקרון, עם חוקי קרב. לכל אדם כאן יש 3 נקודות פגיעה, כלומר מותר לא להיפגע 3 פעמים, ואז הוא מת. זה נחשב פגיעה כבר. ראש עוד, ראש זה אפילו יכול להיחשב לפסילה, מעיפים אותך למשחק, אבל כולנו נזהר כאן. אני נסיכה, כיף לי, אני עשירה, כיף לי בחיים. אם את מנסה לברוח, אנחנו מורידים לך רגל. רגע, אגפוס משחק. אנחנו פה במערב על הטובים. אנחנו הולכים לבצע בהם מתקפת פתע כזאת כדי להוריד את האנשים שלהם. השטח פנוי. תתקדמו. השטח פנוי. שטח פנוי. או, באמת? אמרו לי ילדים חמודים מתחפשים, לא הבנתי שזה מלחמה. זה לא קשה לעשות הכל בדמיון? אחרי שאתה הרבה פעמים משחק ומתרגל, אז גם יותר קל לך לדמיין. אתה הכל קורה, כי אתה כבר בתוך זה. קדימה! אנשים לא חושבים שאתם קצת משוגעים? זה קורה הרבה מאוד. פעם מישהו נפצע כאן במהלך המשחק? חמים, חופים, מפנים, אבל איך אני מאוד קרב, בודקים הוא בסדר. אני מבקשת לא לנסות את זה בבית. לא לנסות את זה בבית. למה? לא. בעצם שעכשיו פורים, זה לא חג מיוחד כל כך בשבילך, אם כל השנה אתה מתחפש. פורים תמיד מיוחד, כי אתה מתחפש מעבר למשחק. אבל כן, אני די רגיל להתחפש. אז למה אתם מתכוונים להתחפש בפורים בכלל? לאנשים רגילים!